בואו נתחיל לדעת להעריך את עצמנו ואת החברים שלנו, את העם הזה. כיחידה אחת, או אחד בארץ, בכל אחד ואחד מאיתנו לדעת להעריך את השני, גם אם הוא שונה. גם אם הוא לא כל כך חושב כמוני. גם אם יש לו איזה דרך מסוימת ש... בסדר, בסדר, בסדר. אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לאביו שבשמיים, מה אנחנו יודעים? הוא יודע תעלומות לב. יכול לראות לך אחד צדיק יסוד עולם, באמת, בתוך תוכו הגמור, כשהוא רואה אותו רשע מרושע. אחד יכול לראות לך רק הוא פרוחז, והוא צדיק יסוד עולם, מה אתה מבין מה החיים שלך? רק הוא בוחן מחשבות, קליבות וכליות. מה אנחנו רואים? אדם יראה לעיניים, השם יראה ללב. חג שבועות, אחדות, כאיש אחד בלב אחד. ויחד שם ישראל נגד העם. שכולם נמצאים נגד ההר, רבותיי, שנמצאים באמת מול ההר, מרגישים תורה, זה נהיה אחד. מה גורם לאחדות אם יש תורה אמיתית, תורת אמת? תורת אמת. אבל חס ושלום שהתורה היא לא תורת אמת, היא תורה בשביל לקנטר, בשביל להתייער. אז רואים את המחלוקות ואת השנאה, השם יצילנו. צריך להתפלל אנשים שמסכנים, יחזרו בתשובה, זה ניסיונות, ניסיונות. יש אנשים שיש להם ניסיונות בתוך הרחוב החילוני, יש ניסיונות בתוך התורה. וכמה שאדם יותר מתקרב לתורה, יש לו ניסיונות יותר קשים, כי היצר נלחם בו יותר. כל הגדול מחברו יצור גדול יותר. ולכן רבותיי, כל יהודי ידע, זה מחיל תותחנים, זה חיל הים, זה חיל קורונה. יש כל מיני חיילות, הוא חייל. יש לו את המלבוש שלו, את הצורה שלו, את הדרך שלו, את השביל שלו שעולה למעלה. האיש על מחנהו ואיש על דגלו. חיל תותחנים לא יכול לזלזל בחיל צנחנים. שמעתי שהם כבר לא עושים צניחות. זה כבר משהו שפסה. אז יש חיל האוויר. איך אמרו? אי אפשר לנצח מלחמה מהאוויר. חייבים גם את אלה מלמטה. יש חיל רגלים. הם מסכנים חייהם בחירוף נפש. יש חיל תותחנים. יש חיל הנדסה שהם בכלל גם כן באים ומסדרים ומפילים קשרים ופונים קשרים. וואי, זה עבודה. ויש חיל קשר. רבותיי, יש חיל מטבח, שקם. אז אחד יבוא לזלזל. מה זה, שקם? אח שלי, בלעדיו אתה יכול להילחם? בוא נראה אותך. אתה תהיה מוכן לשלם מיליון, תן לי שוקו. שוקו, תן לי, אני מת להילחם, לא יכול לזוז, תן לי שוקו, תן טרופית, אני אתן לך, אני אתן לך את הנעליים, תן לי שוקו, תן לי טרופית. יכלת להילחם בלעדיו, אז מה, אתה מזלזל בו? איך זה דוד המלך לימד אותנו, הגמרא אומרת. דוד המלך למד מאברהם אבינו. חלק היוצא למלחמה כחלק היושב על הכלים. ממי הוא למד את זה? מאברהם אבינו. איפה? בלעדיי. אתה תיתן את חלק הנערים שהיו איתי. גם אלה ששמרו על הכלים. אנחנו שמרנו על הכלים, גם היינו חלק מהמלחמה. בלעדיהם היו גונדים לך את הכל. אל תזלזל באף אחד. זה עשה את זה וזה. אין לו עושים שקלול עכשיו. בלעדיו יכולת? לא. בלעדיך יכלו? לא. כולנו? חלק מהמערכה.